טוב, קודם כל תודה שהזמנת אותי, לכבוד לי. היום אני לא אדבר על מחקרים, כי יש פה, למרות שעבודת ה-MA שלי היא על העלייה הבלתי לגלית מעיראק, יש פה חוקרים ויש פה אנשי מקצוע, זה לא המקצוע שלי. אני באתי להגיד א', תודה, ובבוקר, לא אתמול, הייתי אצל ההורים שלי. ומה שעשיתי זה החלפתי את הגילים שלי בגילי הלולו של סבתא שלי. זה... ולהגיד לכם ש... זה נכון. אבל זה לא קשור לעיראק. להגיד לכם ש... כשאני... כשאמרו לי שאני מדליקה את המשואה, היה לי ברור מראש שהדבר הראשון שאני מזכירה זה יהדות עיראק, המפוארת, התרבותית, שהציבור לא יודע, ולכן כל הכבוד על ההחלטה ועל החוק הזה. זה לא רק יהדות עיראק, זה יהדות המזרח, ואני לא מדברת מתוך כאב, ואני לא מדברת מתסכול. אני מדברת כילדה שבמשך שנים, ואני בטוחה שיש פה עוד אנשים... בני נוער או שגדלו בבנים של פליטים, בנים של מאגרים, אולי גם בנים של אשכנזים. אבל אני מדברת כילדה של הורים שהגיעו מעיראק בשנות ה-50 והיו צריכים להשתלב בחברה הצברית הישראלית. היה קשה. היה קשה כי העובדה היא שאני אני לא יכולה להגיד כלום, אני יכולה להגיד שהתביישתי. התביישתי שאבא שלי שמע את אום כולתום, סגרתי חלונות כשהם שמעו את פריד אל-אטרש, התעלמתי, ברחתי, רציתי להיות הבת של הפלמחניק, לא, של הפלמחניק, של הישראלי, הצבר, רציתי לדמות לאתוס הצברי, שאחר כך ראינו לאן הגיעו, אבל לאלה, רציתי להיות חלק מהחברה הישראלית, הקיבוצית, הישראלי היפה. ואנחנו היינו בנים של מאגרים, והתביישתי שאמא שלי דיברה ערבית, מה לעשות? אלה הן עובדות שאי אפשר, אי אפשר להתעלם מהן. והיום שבו הפסקתי להתכחש ולהבין, והיום שבו התבגרתי, והבנתי מה עומד מאחורי אותם אנשים שהגיעו והשתלבו פה. והאימהות האלה שהן צריכות להדליק משואה על הדרך שבה הן עשו, על העבודה שבה הן עשו, גם איתנו, עם הבנים, עם אלה שחלק מהם נמצאים פה, הן צריכות להדליק משואה. ולכן חשבתי שזה הדבר החשוב ביותר לומר אותו מול כל עם ישראל. ולהגיד... שכשאבא שלי היה מדקלם באנגלית את יוליוס קיסר, זה ממש לא הרשים אותי. כשהוא היה כותב בפיזיקה וכימיה ועושה את החשבונות באנגלית, גם לא הרשים אותי. הרשים אותי אם הוא היה בפלמח או בהגנה. אבל זה עבר ואני לא מדברת מתסכול, אני פשוט כאן מדברת עם אנשים שאני בטוחה שכולכם מבינים. ואני מאחלת לכם הצלחה ותודה רבה על הכל, ואני גאה להיות חלק מכם.